נתניה ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. <אח> וואלה אני מרגיש בבית. קודם כל נתניה, העיר שאני אוהב, שהרבה שנים מהחיים שלי עשיתי כאן. דבר שני, העדה הקווקזית, זה, זה אתה תמיד מרגיש אצלך בבית, תשתבח שם מולד. תאמינו לי, זה משמח אותי להיות כאן, אני רוצה להודות. לאהוב שלנו, ש... אה? דוד צבי. חצי. אני רוצה להודות בעזרת השם ליפים המתוק, אפראימוב שהזמין אותי לכאן, שזיכה אותי לשיעור תורה הזה כאן. יש פה אנשים שאני מאוד מאוד אוהב, שאני מכיר אותם מילדות שלי, שאני מכיר אותם מהילדות ילדות שלי. אם זה דוד צבי, שאני מכיר אותו מהילדות שלי. ועוד אנשים כמו אה, סרגי, שנמצא כאן, שאיש יקר מאוד, ברוך השם אני אה, לא יודע אם הוא יודע, אבל אני והבת שלי הקטנה, היום היא גדולה, אני כבר סבא לשני ילדים שלה, בשיר שלו, אה, מקי, אני והבת שלי גדלנו על השיר שלו, ברוך השם. אז הוא מאוד יקר לי, ברוך השם, איש שאני מאוד מאוד מכבד ואוהב, ועוד אנשים שנמצאים כאן, קהל קדוש. אני בעזרת השם יתברך יפים צ'יק, אנחנו נעשה שיעור מיוחד היום. נשאל גם שאלות, נראה בעזרת השם איזה תשובות נקבל. יש ספר, אחד מהחומש, נקרא ספר שמות. אותו כתב הקדוש ברוך הוא. על הספר הזה מביא הקודש קודשים רבי הקודש קודשים, הצדוק מלובלין, הכהן הקדוש. והוא מביא הרב צדוק הכהן מלובלין מביא שיש בספר הזה מצווה אחת מתוך כמה מצוות שזה מצוות פטר חמור מה זה אומר? עכשיו לחמור ולאשתו נולד איזה חמור יכו מה אנחנו עושים? איזה מצווה עושים? פטר חמור מה עושים? כביכול פודים את הבן הראשון מאשתו מהאתונה הזאת היא עכשיו גם אצלנו ביהדות אישה, גבר נגיד התחתן כמה פעמים, הוא עושה פדיון, על, פדיון הבן על הבן הראשון, לא שלו, שלה. זאת אומרת, אם הוא התחתן עם שתי נשים, ונולד לו בן ראשון ממנו עושה פדיון, בן ראשון מהשנייה, היא, זה הראשון שלה, גם עושה פדיון הבן. זאת אומרת, את פדיון הבן עושים לפי הבן הראשון של האימא. אם זה הראשון שלה, עושים פדיון הבן. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין. משהו פה לא מובן. הקדוש ברוך הוא עושה, אדוארדו, תקשיב אהוב שלי, הקדוש ברוך הוא עושה, מקדש, הקדוש ברוך הוא עושה טקס, הקדוש ברוך הוא עושה משהו גדול, למי? לחמור. אתם פעם ראיתם טקס לפרה, טקס לתוכי, טקס לאיזה כבשה? לא. החמור אסור לאכילה. אסור להאכיל לה חמור. אז זה חיה טמאה. ואיך יכול להיות, שואל רבי צדוק הכהן הקדוש מלובלין, איך יכול להיות שלחיה טמאה, שאסור לאכול, שהיא חמור, עושים לו כזה טקס מקודש? איך זה יכול להיות? זה מה שהוא שואל. אני מבין, עושים טקס ליהודי, ברית מילה, פדיון הבן, אני מבין. טקס לחמור? טוב אם חמור היה בו איזה קדושה, מילא, מה יש בחמור? הרי הוא טמא. אומר הקודש קודשים, תקשיבו איזה תשובה, איזה תשובה. אומר החמור, אין לו כלום מלבד דבר אחד. כשיצאו עם ישראל ממצרים, הם לקחו שלל רב, לקחו הון, זהב, כל מיני, שתבח שמו לעד. אריאלוש, ואתה יודע... שאתה עכשיו הולך לקניות, ואתה מרים כמה שקיות זה קשה. ואם יש מי שיעזור לך, נהיה לך קל. ועם ישראל הולך לא יום, לא שעה, לא שעתיים, ימים ולילות, שנים על גבי שנים. הוא צריך ללכת במדבר, בארץ לא זרועה, מזיע חם, עם כל מיני שקיות וכל... כלום. לא הרימו כלום. היה חמור שסחב להם הכל. אומר הקדוש ברוך הוא דצווי, תקשיב, חמור ששחה ועזר לישראל, כל החיים הקדוש ברוך הוא ישלם לו, ויעשה לו טקס ויקדש אותו, על מה? שעזר לבני ישראל. אומר מכאן אתה לומד, שאם אתה בתור בן אדם, אתה תעזור לישראל, אתה תעשה חסד עם ישראל, גם את הבנים שלך הקדוש ברוך הוא יקדש. אם את החמור, הקדוש ברוך הוא מקדש את הילדים שלו. אם את החמור, מברך הקדוש ברוך הוא את הילדים שלו. אתה שאתה לא חמור, שאתה יהודי כשר. ואפילו, תראה זה החידוש, ואפילו אינו יהודי כשר. הנה אני קורא לכם שלא יגידו שאני המצאתי. אומר, ואפילו אינו כשר. וכחמור תמהו משוקצו, שהרי אסור להכילה. ותמהו. למרות כך. זוכה הוא שמתקדש על ידי הקדוש ברוך הוא, הוא ובניו. אפילו אתה חס שלום בעל עבירה. אתה אחד שאתה, איך אומרים ברוסית, גרשניק. אתה כל היום עושה עבירות. אבל אתה לקחת יהודי, ואתה נתת לו עזרה, ואתה לקחת איזו אישה זקנה, והרמת לה את השקיות. אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו אתה טמא כמו חמור, אני אקדש את הילדים שלך. מפה אתה לומד שהקדוש ברוך הוא אוהב חסד, אוהב שאתה עוזר לחבר שלך או למישהו אצלך. <laughs> הוא כל כך אוהב את זה, שאפילו אם את החמור הוא ישלם לך. אומר הרב הקדוש מלובלין, אם יהודי יעזור ליהודי וייתן לו יד ויהיה לו לעזר כל מה שמתעכב לאותו יהודי ידע אותו יהודי שבאותו הרגע הקדוש ברוך הוא יפתח לו וייתן לו עזר כנגדו למה אתה עזרת? אני גם יעזור לך נתניה, צחי האהוב שלי אני רוצה להגיד לכם משהו מהחיים שלי ברוך השם אלון צ'וק החיים זה בית ספר זה בית ספר אחד גדול. כל החיים האלה זה בית ספר אחד ענק, שאתה חושב שאתה היום יודע הכל, מחר אתה מבין שלא ידעת כלום. ואני רוצה להגיד לכם משהו. בבית ספר הזה, ואדים, אהוב שלי, דבר אחד הקדוש ברוך הוא נתן לי להבין בבית ספר הזה. הקדוש ברוך הוא לא פראייר. אם אתה נותן להשם, הוא נותן לך. אם אתה עוזר, הוא עוזר לך. ואם אתה לוקח, הוא ייקח ממך. אצל הקדוש ברוך הוא אין גאלות. אתה לפעמים נפגש פה עם אנשים, לא פראיירים, בשר ודם. אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא פראייר? הקדוש ברוך הוא לא שוכח אף אחד. קהל קדוש. אדוארד כפרה עליו, השם ייתן לו השנה אישה טובה. אריאלוש, גם לך חיים שלי. ולכל מי שצריך פה אישה, זיווג הגון, השנה יהיה לו זיווג הגון בעזרת השם. רנצ'ו, גם לך חיים שלי. לכל מי שאני מכיר פה ככה וצריך זיווג, השנה יהיה לו בעזרת השם. אלון, תשתוק, יש לך אישה. בואו, أي... בואו בוא, תקשיבו שאלה. אם עכשיו אתה שולח את הבן שלך להביא אישה, או שאת העוזר שלך להביא לו אישה, איזה אישה אתה מחפש? אשת חייל. אשת חייל, חי. אדוארד אומר לפי האימא. עכשיו גבר רוצה להביא לבן שלו בחורה טובה. איפה הוא מביא אותה? נוסע לדירבנצה, ואיפה איפה? <תובע> בחובה. איפה הוא מביא אותה? עכשיו יש פה אבא, רוצה לחתן את הבן שלו, מאיפה הוא מביא אישה? בדיסקוטק. בדיסקוטק? וקקאיה אישה הוא מביא שם, דצאווי. מי יודע לענות לי? אה? בית כנסת? תשובה יפה, חיים שלי, אבל זו לא תשובה של אברהם אבינו. לא אני כותב את זה. יש קודש קודשים מהראשונים נקרא רבי יהודה החסיד, בסדר? תכף תשמע מה אברהם אבינו העדיף מאיפה להביא אישה, תכף תשמע. בסדר נשמה? הלאה, רבותיי, מאיפה הייתם מביאים לבת שלכם אישה? נכון הייתם רוצים איזו אישה מבית טוב, דוכטר חונה? אה, משהו, אה? מהעוני אתה אומר. בוא, בוא תשמע תשובה, אתם לא תאמינו. אני אומר את התשובה הזאת לכם כי אתם מבינים עניין אריאלוש זה לכל אחד פה, יפים צ'יק זה לכל אחד שאתה מכיר או יודע שצריך אישה שיבין איזה אישה הוא צריך להביא בוא תשמע אברהם אבינו מה הביא לי יצחק אני מתאמן אבל נראה לי שהוא הלך לחפש אישה שתביא לו לשתות ואז היא השקטה אותו בכל הגמלים זה זה כפרה לך אבל זה תביא לו לשתות כפרה לך טוב שלא אמרת, תשים לו איזה כוס צ'ייסר, איזה מועבד כפרה עליך, אתה אני... יודע. אני קלט לך, לקחת עיניי של דיסקוטק חזק, לקחת את זה כפרה עליך. תקשיב, תקשיב, חיים שלי. אומר רבי יהודה החסיד, ושואל, הוא... הרב מסוכוטשוב מביא את זה. הוא אומר, תראו, תראו בספר, בסימן א', סעיף ט"ו, הוא כותב, אברהם שולח את אליעזר עבדו, אומר לעבד שלו, לך, תביא לי בחורה. לבן שלי. מאיפה? בחרן. אומר לו, מחרן? אומר לו, כן, מחרן. הולך לחרן, את מי הוא פוגש? את בטואל. מי זה בטואל? מי זה בטואל? אבא של... אבא של... רבקה. מה אומר לו אבא של רבקה? אומר לו, פיניתי הבית. הוא רואה, את מי? הוא רואה את העוזר של אברהם אבינו, מה אומר לו? ניקיתי את הבית לפני שבת. מה היה לו בבית? יושקה. היה לו צלב, היה לו היסוס, היה לו מריה הבתולה, היה לו, איך זה נקרא, דד מרוז. היה לו שם, נו, איך זה נקרא? יואו כיפרקין, מה שהם עושים בנובה, איך זה נקרא? עץ אשוח. עץ אשוח! מה, תשמע יפי? מה אומר לו בתואל לאליעזר? אומר לו, פיניתי לך את הבית, אח שלי. אתה, שמעתי שאתה באת לחפש אישה לבת של אברהם, ואני אומר לך את האמת, אני לא רוצה שתבוא, שתראה פה כל מיני, אה, אנטיוכוס, פפוס מרקוס, נטיס פוטוס, אני אהבתי את זה. תשמעו, תשמעו. אומר את התורה, ולקח את ביתו לקלה לאברהם אבינו. מהבית הזה הוציא אליעזר, בחורה, ליצחק אבינו. ואברהם מברך אותו כל הימים, אומר לו אין עליך. הבאת את האישה הכי טובה. מאיפה? מבית של עבודה זרה. אומר רבי יהודה החסיד, משהו פה לא מובן לי. הרי את הנפש אשר עשו בחרן, אברהם אבינו, החזיר בתשובה ועשה גיור שתי דורות שלמים לכולם. את כולם הוא גייר. אז למה לא תביא תלמידה שלך? אתה עכשיו גיירת בחורה, גיירת את אימא שלה, את הבת שלה, אתה גיירת את כולם. תביא את אחת שאתה גיירת אותה. זאת עכשיו תלמידה שלך. עשית אותה יהודייה כשרה. קח אותה לבן שלך. לא אומר אברהם אבינו, לא רוצה. למה? אני לא אומר את זה, אני, שלא תגידו שאני אמרתי. זה רבי יהודה חסיד כותב. אומר, אני מקריא לכם את השפה שלו, אומר, אמר אברהם אבינו, אבא האבות, אבי האבות של העם היהודי, אמר לו, במילים האלה, שמחפש אני אישה לבני, בעלת חסד ובעלת מידות, אפילו, אף על פי שבא מבית של עבודה זרה, מעדיף אותה אני עליה, מגיורת צדיקה, בלי חסד ומידות. בשפה שלנו דה אני מעדיף לבן שלי ילדה שאוהבת עם הלב הגדול שלה לעזור לכולם ויש לה קאצ'וסטווי, מידות טובות שהיא לא חצופה, לא גרזנו לה במוח, יש לה מידות טובות, בעלת נתינה, ותרנית, סלחנית, שותקת אני מעדיף אותה, למרות שבבית שלה היה את יושקה בשתי וערב ואת מריה הבתולה שלא הייתה בתולה, אני מעדיף אותה מאשר צדיקה מבית, כיסוי ראש ותהילים כל היום, אבל פה מסריח, עיניים מלוכלכות. שאומרים לה, בואי נעזור לאיזה שכן, אומרת, לא צריך, בוא נשמור, נקנה גם לבן השני עוד בית. אומר אברהם אבינו, כזה אני לא רוצה. שגבר מחפש אישה, איזה אישה צריך להביא? לפי אברהם אבינו, אישה שקודם כל יש לה מידות טובות ויש לה נתינה, יש לה חסד. אם היא לא כזאת, היא לא תיכנס לבית שלי. למה? איך נקרא אברהם אבינו? איש! איש! חסד. החסד. למה נקרא איש החסד? כי אם אין חסד, אתה לא איש. אם אין חסד, אתה לא בן אדם. יהודי בלי חסד, זה לא יהודי. יהודי בלי לתת את הלב, זה לא יהודי. יהודי בלי לרחם, זה לא יהודי. יהודי בלי להכניס הביתה אורחים, זה לא יהודי. נו, אז מה אם כל היום מתפלל, כל היום תהילים, כל היום הולכים לשיעורי תורה, נו, אז מה? העיקר שבעיקרים זה חסד ונתינה. מידות טובות. לפני שלושה שבועות הייתי בשיעור בנתניה, לא משנה איפה. בא לי איזה אישה. איך אומרים אצלנו? נינרמלני. לא נורמלית. חרישי. חרישי. זאת צריכה כדורים של סוסים. סומסה שלה. זה משהו, זה משהו שלא... בת שלה עומדת לידה, אומרת לי רביי, שלנו קווקזים, הייתי באיזה, באיזה בית של אצלנו, שלנו, בעדה שלנו, הם חוזרים בתשובה. הבת שלה אומרת לי רביי, קלינוס, בחור, מידות טובות, לב גדול, תתקשר אליו בשלוש בלילה, לפני חצי שעה נרדם, הוא קם לעזור לך. איזה בחור? אומרת לי, חמישה חודשים אני איתו. אבל אבא שלי, אבא שלי, אומרת, אבא שלי, וגם אמא שלי, פה לידי, לא רוצים אותו. לא רוצים אותו. אני אומר, למה? אומרים, בגלל שהוא לא כזה תלמיד חכם גדול. הוא לומד רק ארבע שעות בדין, הוא לא לומד שמונה. אמרתי לאמא, היי, תקשיבי, טו פיצה. היי, תקשיבי. הוא טיבה, אני אפרט כמה משהו במוח, אמרתי. משהו טיבה לא בסדר? מה? מה יש לך? לומד ארבע שעות, לומד שמונה שעות, לומד שעה. אני מכיר אנשים לומדים שתים עשרה שעות, והם צריכים עוד שתים עשרה שעות? כבול, 12 שנה, כדי להגיע למידך הטובה של מישהו, שזה בדם שלו זורם. ופה יש לך בחור. היא אומרת, גם את אומרת, בסך הכל בחור טוב, מידות טובות, ילד טוב, מכבד, מסודר, עובד בזמן, עובד, מה, מה? לא אומרת. אני רוצה בחור? ישיבה, רק לומד. אמרתי לה, בסדר שאת רוצה, אבל יש לך פה בחור טוב. לא. נגמר הסיפור, היא אומרת. דעו לכם, זו טעות הכי גדולה. זו טעות הכי גדולה. אני לא אומר שרק לומד זו טעות גדולה, שלא יוצאו דברים מהקשרם. אני אומר שלבטל מישהו כי הוא לומד רק שעה או שעתיים זו טעות גדולה. כי לפני שמסתכלים על איזה כיפה יש לו וכמה שעות הוא לומד, תסתכל איזה מידות יש לו. איזה בן אדם הוא. היום לצערי דצאווי, זה מפריע לי כפרה עליך. אחר כך תתרגם לו. היום מסתכלים לצערי על הכל, לא על העיקר. מסתכלים כמה כסף יש לו, מסתכלים כמה הוא לומד, מסתכלים איזה תואר יש לו. נו אז מה, אני מכיר בחור, תואר שני בעריכת דין, תואר שני. בחורה בת 21, לקחה גבר בן 32. תואר שני, מביא 100 אלף בחודש. זה עוד בלי מה שהוא עושה מהצד. שנתיים נשואים הזוג הזה, גמר לה את החיים. ויש לו משפטים מהתואר. הוא אומר לה, תראי, משפטי, טה-טה-טה-טה-טה, היא טה-טה-טה-טה-טה, עדיף לך לשבת במקומך, ושם יושבוה ובובוה, כולך נראה כמו איזה בוע. מי צריך את זה? יש לו תואר. הוא למד, הוא... הוא מלומד, אבל הוא לא בן אדם. מה צריך לחפש כשמביאים גבר? מה צריך לחפש כשמביאים אישה? צריך לחפש שיש לה חסד ומידות טובות. אני תמיד שואל בחורים, אריאל, אושייך אני תמיד אומר לך, תמיד אני אומר את זה לכולם, גם לאישה שבא לה, אני רוצה זיווג, תמיד אני אומר לה, לפני כיפה, לפני זקן, לפני הכל. שיהיה לו מידות ויהיה לו נתינה. מה זה שווה שהוא כל היום... לא יודע מה הוא, לומד, עובד, אבל הוא קמצן. מה זה שווה? מה זה שווה, ז'דני? כל היום רק דואג לעצמו, מה זה שווה? לכן היה חשוב להעביר את הנקודה הזאת, שבתורה לומדים את התורה, לומדים את הספרים שלנו. רבי יהודה החסיד כותב, זה מה שחיפש אברהם אבינו. מה הוא חיפש לבן שלו? <laughs> היה לו בן אחד משרה, קראו לו יצחק, לא היה לו מאה ילדים. בן אחד משרה היה לו, מה הוא חיפש? שיש לה לב טוב, יש לה מידות טובות, יש לה, אוהבת לתת לאנשים, רואה בעין טובה. דעו לכם, שאתם מחר תביאו כלה לעצמכם או לילדים שלכם, רק את זה תחפשו, מידות טובות. אתם יודעים, על הרב אלישב שמעתם? הרב אליישב שמעתם? <coughs> כן? על הרב עובדיה יוסף שמעת? הרב שטיינמן, שמעת עליו? לא שמעת? הרב שטיינמן, שמעתם? הרב, הרב שלמה זי... ז... זלמן אוירבך שמעתם? שמעתם. כל השמות שעכשיו אמרתי היו מתבטלים, מורידים ראש, מתי שהיה כותב פסק ומדבר הרב משה פיינשטיין. הרב משה פיינשטיין היה רבה הקדוש של ישראל בגולה בניו יורק. אני חייב לספר לכם משהו. כל יום שישי, שעה לפני כניסת שבת, הייתה מתקשרת בחורה שבעלה נפטר, אלמנה. שלום, שלום. הרב משה? כן. אוי, הרב משה, מה שלומכם? בסדר. הרב משה, מתי נכנס שבת? עוד שעה, בשעה שבע וחמישה. ומתי יוצא שבת? מחר בעזרת השם בשמונה ושתים עשרה דקות. תודה הרב! מנתקת. שבוע אחרי זה, שלום, שלום. אפשר את הרב משה? עכשיו זה לא איזה, איזה בחור יש לו קיוסק. זה לא איזה בחור יש לו קו של רנטות. <laughs> זה לא מוכר גרס בשקיות. הרב משה ויינשטיין זה אחד שכל היום עוסק בתורה. פסיקות. חייל הלך לקרב, לא חזר. אשתו יכולה להתחתן, עגונה, לא, איזה שאלות, שאלות של לא מעולם. שאלות מטורפות, בעל ברח לחולי, אישה אחרת בא עושה איזה שאלות. כל יום שישי, שלום, שלום. הרב משה, כן. שבת מתי נכנסת? אומר לה עוד 40 דקות, ב-5 ו-18. יופי, מתי יוצאת? מחר ב-6.27. יופי, עוד שישי, שלום, הרב משה. <laughs> 50 שנה. יום אחד הוא נפטר. היא רצה אחרי הקבר שלו, בכתה, בכתה, בכתה. היא צועקת שם בהלוויה שלו, מי יענה לי, לי? מי יענה לי? בא מישהו ואמר לה, מי יענה לך על מה? אני כל שבוע הייתי מתקשרת לשאול, נכנס שבת, מתי יוצא שבת? מי יענה לי? אז מישהו אמר לה, אל תגיד, תקשרי, אני אענה לך. <תודה>, תודה. אחרי שבוע היא מתקשרת, שלום, שלום. מי זה? איזה תלמיד של הרב משה. אה, עכשיו, מתי נכנס שבת? אמר לה, בחמש ו-42. מתי יוצא? בשש ושתי דקות. יופי, תודה. שבוע אחרי זה, שלום, שלום. הרב משה לא פה, מי פה? תלמיד שלו. מתי... ש... גברת, גברת, יש לי שאלה. כן. כמה עולה קלינדר? יומן, כמה עולה? שלושים, ארבעים דולר? יש לך ממני חמישים דולר, תקני יומן לכל השנה. שם ביומן כתוב, מתי נכנס שבת? מתי יוצא שבת? מתי נכנס שבת? מתי יוצא שבת? למה את צריכה כל שבוע להתקשר? <מת> התחילה לבכות. <מת> אמר לה, גברת, למה את בוכה? <מת> אמרה לו, מי אתה? אמר, אני הבן של הרב משה פיינשטיין. אמר לו, תדע לך, חמישים שנה התקשרתי לאבא שלך. אף פעם הוא לא אמר לי לקנות יומן. גם הוא ידע שיש יומנים. אבל בשבילו לתת דקה, את האוזן לאישה אלמנה היה חשוב. תודה. הרבן של הרב משה כתב בספר שלו, אמר, השיחה הזאת לימדה אותי מי היה אבא שלי ומה זה להיות יהודי. תראה מה הוא כתב, וככה הוא כותב. מפה למדתי לקח לכל החיים שלי, ומוסר השכל גדול, שהעבודה של הצדיקים והמעלה של האנשים הקדושים זה להתחשב ברגשות של אחרים. וכזה היה אבא שלי, שתמיד נתן לכולם הרגשה שאני כאן בשבילכם. זה מה שאנשים רוצים. היא ידעה מתי נכנס שבת. היא גם ידעה מתי יוצא שבת, אדוארד. אבל כשמישהו שם ענה בקו ואמר שלום, ענה לי, זה היה בשבילי הכל. אתם יודעים, סבלנות, סבלנות, כן? טרפניה. סבלנות, מה השורש של המילה סבלנות? סבל. סבל. <סבל> אתה יודע את מי הקדוש ברוך הוא הכי אוהב? יפימצ'יק. את מי שיש לו סבלנות. אתה יודע למה? <סבל> כי אם יש לך סבלנות, סימן שאתה יודע לסבול אחרים. כשאין לך סבלנות אתה לא סובל אף אחד, גם השם לא סובל אותך. תזכרו את זה. הקדוש ברוך הוא אוהב שאתה סובל למען אחרים, שאתה יודע לסבול את העול של אחרים. זה יהדות. יהדות זה לא כיפה האחים של אירובים. יהדות זה לא אה, בר... יהדות זה לא זקן. יהדות זה לא ז'קטיק ולא, ולא שלאפ שליאפקה, זה לא יהדות. יהדות זה צ'ורוויאק להיות בן אדם. יהדות זה לכבד כל אדם. יהדות זה לעשות כבוד לאנשים. יהדות זה לכבד את מי שעומד מולך, זה יהדות. למה נחרב בית, יפי מאורף שלי? כי הייתה יהדות, אבל לא קיימו אותה. היה הרבה תורה, אבל לא התנהגו כמו שכתוב בה. לכן צריך לדעת, יסוד גדול ביהדות שלנו, שמי שרוצה להיות יהודי אמיתי, להיות באמת יהודי, יהודי זה להרגיש את הכאב של מישהו אחר. זה להרגיש את הצער של מישהו אחר. אני חייב לכם לספר לכם סיפור, קרספצ'יק שלי. תקשיב, אה, איך קוראים לך? עיסאי. תקשיב, אהוב שלי. סרגי, תקשיב, אהוב שלי. תקשיב. אני מספר לך מה שסיפרתי אתמול, אנשים בחו. לא האמינו. אחד מהסיבות, תקשיבו, אחים שלי. שהקדוש ברוך הוא פירק את הבית, זה הסיפור הזה. מה הסיפור? דצבי, נו, שתקשיב. תקשיב. תקשיב, תשב, ותקשיב לסיפור שאתה לא מאמין, דצבי. הגמרא מספרת שהיה אבא אחד צדיק קדוש. קראו לו רבי ישמעאל כהן גדול. זה היה השם שלו. הוא היה קודש קודשים. לא היה כזה סביטוי צדיק, ואומרים גם שלא היה יפה ממנו. הכי יפה בעולם. והוא זכה שהביא עם אשתו שני ילדים, בן, בת. ואז בתקופה הזו היו חוטפים ילדים, לוקחים ילדים יפים, גונבים אותם ומוכרים אותם. הייתה תקופה כזו. הוא נכנסו אליו לבית, חטפו את הבן שלו ולקחו. הוא בא הביתה אחרי הלימוד תורה, רואה את אשתו בוכה, הוא אומר לה, מה קרה? אומרת לו מי שפה נכנס, עצר את הכל ועוד מישהו, שישה אנשים היו פה, חטפו את הבן והלכו. התחיל לבכות, אמר טוב, הקדוש ברוך הוא יעזור. הביא את כל הצבא שלו, את כל מי שיכל, הלכו לחפש את הילד. הגמרא אומרת, המדרש אומר, שלא היה כזה קרספצ'יק, לא היה כזה יפיוף בכל העולם. אולי מאז יוסף הצדיק. הלכו חיפשו את הילד יום, יומיים, שלושה, ארבעה ימים, וסייצ'יק לא מצאו. האבא חוזר הביתה, רואה את האימא בוכה, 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 אומר לה, מה קרה? נמצא אותו! אומרת, עכשיו אתה לא תחפש אחד, צריך לחפש שניים. אומר לה, מה? היא אומרת, בזמן שהלכתם לחפש, חטפו גם את הבת שלנו. חטפו לו שני ילדים. אומרים שהבת הזאת הייתה יפה. כמו שהיו יפות האימהות שלנו, שרה, רבקה, רחל ולאה. מחפשים, מחפשים, לא מוצאים. יום אחד הייתה שבועה. באיזה עיירה רחוקה יש גוי אחד שמוכר בחור יפה. מי שרוצה, יבוא, יקנה. מה המחיר הכי גבוה? מי שמע את זה? החוטף של הבחורה. אמר, אני אלך אליו. אני חכם. אני לא רק חוטף, אני גם חכם. למה שימכר אותו? אני גם רוצה למכור אותה. למה? לא חבל לשחוט פרה? בוא נחלוב אותה. הלך אליו ואמר, תקשיב, אתה יש לך את הבחור הכי יפה, נכון? אתה לא יודע מה יש, לדי יש את הבחורה הכי יפה. אל תמכור. בוא נעשה ביניהם זיווג. נשים אותם בחדר אחד סגור. יום יומיים יהיו סגורים. יראו את היופי אחד של השני. <laughs> מה יישאר שם? שתבח שם מולד. דספידניה. <laughs> אמר לו, ואמר לו, ומה שייצא בבטן, ילדים, נמכור את הילדים. ככה במקום למכור אחד ואחד, נמכור הרבה. <laughs> אמר לו, איזה חכם אתה, בויינה ברטוחה. ברטן אתה, אומיזה. דביי אמר לו, אני רוצה עם ברטושקה כמוך לעשות ביזנס. דביי. <laughs> מה עשו? לקחו בית, חדר, הכל סגור, חלון אחד קטן למעלה פתוח. בערב הכניסו אותם לחדר בלילה, הוא יושב בקרן זווית, פינה, היא יושבת בפינה ממול. הוא אמר לו, בוא נראה אותם בבוקר, בטח כבר נראה אותם, שתבח שמו לעד. סגרו את הדלת, הכניסו אותם, הורידו לו את הכיסוי מהראש, הורידו לה כיסוי מהראש, יצאו מהחדר. חושך. אומרת הגמרא, אמר האח, הוא לא יודע שזה אחותו, הוא לא יודע שזה אחות שלו, אמר הבחור האח, אמר אוי לי, אוי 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 אוי, קדוש כמוני, צדיק כמוני, טהור כמוני, בן של קדוש, יהיה עם שפחה, כאילו יהיה עם בחורה מהרחוב, עדיף אני אמות ולא יהיה איתה, היא אומרת, אתה? אני בת של קדוש, צדיקה, טהורה, מבית. אני אחת כמוני, אהיה עם עבד כמוך? אומרת הגמרא, שעה אחרי שעה, הוא בוכה, היא בוכה. הוא צועק, היא צועקת. הוא מיילל, היא מייללת. הוא אומר, לא יקרה, היא אומרת, לא יקרה. לא איתך, היא אומרת לו, לא איתך. לא שעה עד מתי? עד שעלתה השמש, זריחה. עלתה השמש. מהשמש יוצאים קרניים, הקרניים נכנסו לאחור של הדלת, של החדר. פתאום הם ראו אחד את השני, הוא מסתכל, רואה אחותו. היא מסתכלת רואה אח שלה. התחילו שניהם בוכים, באו אחד לשני, חיבקו, הוא שם ראש שלה פה, היא שמה את הראש שלה פה, היא שמה את הראש שלה עליו פה. חיבקו, אמרו תודה לקדוש ברוך הוא, שלא נפלנו, מרוב השמחה שהם לא נפלו. יצאה הנשמה שלהם ושתיהם מתו בחדר. הוא אמר, איזה מזל שלא נפלנו. איזה מזל של בנים של קדושים אנחנו. טוב שלא נתמנו מהצער שעליהם. מהשמחה גם שהייתה להם, נפטרו באותו החדר. אבל יש לי שאלה. הסיפור הזה יפה, אבל הוא יכל להיגמר אחרת. הם לא נפלו. הקדוש ברוך הוא גדול, פסיבישני כל יכול, תוציא אותם, תשחרר אותם הביתה. למה למות באותו חדר? זו שאלה. ועל זה שתי תשובות. רבותיי, נכון שהם שתי קדושים. נכון שהם שניים קדושים, נכון. נכון שהם שניים תוארים אריאלו שרוף שלי, לב שלי. אבל, אבל יפים, אבל תזכור. למרות שהם שני קדושים, יפים. מה הוא אמר עליה שהיא? שפחה. מה הוא אמר שהיא? טמאה. מה הוא אמר שהיא? לא קדושה. מה היא אמרה עליו? עבד. מה היא אמרה שהוא? טמא. אומר רמא מכיוון... מכיוון שהם פגעו אחד בשני והשפילו אחד את השני, לא זכו לצאת מהחדר בחיים. זה סיבה אחת. אבל סיבה שנייה, היא יותר חשובה מהראשונה. יש לי שאלה פה. למי יש פה אחות שהוא ממש אוהב? תיירים את היד. אבל ממש אוהב. מה, אהבה גדולה. אדוארדו, אתה גם אחיך, כן? ממש אוהב, אדוארדו. נשים. אבל באמת, תרימו לי יד, מי יש לה פה אח שהיא מטורפת על החיים שלו? את? את. אני שואל רגע את אדוארד, אני אקח את אדוארד ואת אחיו, שהוא נציג של אח שלו, אדוארד, ואני לוקח אותך שאת... כן. אני אשאל אותך שאלה, תעני לי בכנות, בסדר? אם את עכשיו בחושך, בחושך, האור פה כבוי, כולם פה יגידו פסוק, מילה, יבכו קצת. וגם אחד מהם יהיה אח שלך. את תזהי את הקול שלו? תזהי? כן. אדוארדים זה יקרה ככה עם אחותך, תזהי את הקול שלה? חד, חד משמעית. אומרת התורה, האח ואחות יושבים באותו חדר קדושים. האח בוכה, האחות בוכה. ואתה לא מזהה שזאת אחותך? אתה שומע את אחותך בוכה ואתה לא מזהה אותה? את שומעת את אחיך בוכה ואת לא מזהה אותו? אם אתה לא מזהה דמעות של אחיך, מה אני צריך אותך? אם אח לא רואה את הכאב של אח שלו, אם אחות לא אכפת לה מהכאב של אח שלה, מי צריך אחים? מי צריך אתכם? הוא תיבייס ברת ואדים, יש לך אח. אם לאח שלך כואב ולא כואב לך, איזה אח אתה? אם אח שלך מצליח ואתה לא שמח, איזה אח אתה? אולי אתה אח, אבל לא אח. אם אח שלך כואב לאורנצ'וק ולא כואב לך, איזה אח אתה? אם אח שלך נופל ואתה שמח, איזה אח אתה? אם מישהו מאחל לאח שלך ליפול ואתה תומך במי שרוצה שהאח שלך ייפול, איזה אח אתה? אם מישהו מאחל שאחיך יתרסק ואתה משבח את המרסק, איזה אח אתה? אם אח שלך קנה בית רביעי ואתה גר בשכירות ואתה לא שמח, איזה אח אתה? אח אמיתי! זה אח ששומע את הבכי של אח שלו, את הכאב של אח שלו, ושאח שלו שמח, גם אם רע לו, הוא שמח. זה אח. ואם אין אחים כאלה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני בית לא צריך. אתה בנית בית לילדים שלך. קנית בית לילדים שלך. אם הילדים שלך בבית לא יסתדרו, אתה רוצה לחזור הביתה? אתה רוצה לחזור הביתה? דדה. עכשיו חס ושלום, הוא טיבע שני ילדים שיהיו, טרי דעתי, לא משנה כמה הוא טיבע. חס ושלום, מי יש דוניך בבית, ספור קקו, לא מסתדרים. טיבע דום נורז'ן, אתה את בית צריך? אתה הרי הבית הזה, מי צריך אותו? אם ילדים שלי בבית עושים לירה בבית, לא רוצה בית, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אחים לא רואים את הכאב של אח שלהם. אם אחים יכולים לצייר את אח שלהם. אני צריך בית? לא רוצה בית. כל השיעור הזה היום היה סביב דבר אחד. אם אנחנו אחרי השיעור הזה נבייש אחד את השני, לא שווה כל התורה הזאת. אם אחרי השיעור הזה לא נדע לבחור נכון, לא למדנו כלום. ומה זה לבחור נכון? לא צריך אישה קרסביצה. אה, אה, איך אומרים אצלנו? אה, נו, אה, בובה. לא צריך בובה. בובה יש בתיאטר במוסקבה, יש בובה. מי צריך בובה? <laughs> אמר לי איזה בחור אצלנו קווקזי. רביי, פאפמנו, אומר לי, פאפמנו, קלינוס, פאפמנו, פאפמנו, חודומונו, מממונו, בבאמונו, התחיל להישבע לי בחצי כדור, חצי מהם בקבר. אומר לי, פאפמנו, רביי, אני הבאתי בחורה בולי פצצה, אומר לי, פצצה, אמרתי, קקוי פצצה, חכה פצצה, עכשיו קקוי פצצות יהיה לך אחרי זה, אוי ואבוי, <laughs> נכנס בחופה, תם זיקוקים, זיקוקים, אני הבאתי, רבי, קקי, זיקוקים. אמרתי, חכה, זיקוקים עכשיו, קקוי זיקוקים, יהיה לך בבית, זה יהיה כאני עצמי, איזה זיקוקים. למה הוא אומר לך? הוא לא אומר לך, הבאתי פצצה, בחורה טובה, הבאתי פצצה. קראסביץ, הוא אומר. בשבילו, בחורה פצצה, זה נראית פצצה. אבל הוא לא יודע איזה פצצה יש בפנים. בן אדם שרוצה להביא בחורה פצצה, בחורה פצצה זה בעלת חסד ומידות טובות, זה פצצה. זה שווה זיקוקים. לכן צריך לדעת, לכבד אחד את השני, לעשות כבוד אחד לשני. מה שווה שיש כיפה, זקן, שבת, תפילין, אבל אין ווז'ני, אין כבוד. מה זה שווה? אתה הולך לתפילה, אבל בבית כנסת אתה אומר למישהו, היי, hey, לא ככה עושים, היי, hey, לא ככה. מי אתה? מי אתה שתבייש מישהו? מי אתה שתעיר הערות למישהו? אל תהיה צדיק על חשבון לבייש מישהו. מה זה שווה שאתה צדיק, אבל עושה בושה למישהו אחר? מי צריך את הצדיקות שלך? אתה אחי האהוב שלי, נחמני? מי צריך? כל הצרות שיש לעם ישראל, כל הצרות שיש היום, כל הבעיות שיש היום, בנפש, בגוף, בכסף, בהכל. זה רק כי אין כבוד בינינו אחד לשני. באים אל האנשים שאומרים לי, אולי תדבר קצת על בינינו לבינו? אני אומר, הכי בינינו לבינו זה שנתחזק בינינו לבין עצמנו. מה זה שווה? מה זה שווה סביטוי צדיק, מתפלל, אבל לא עושה כבוד לבן אדם? מה זה שווה? מה זה שווה? יש לו כיפה. אבל מלכלך על מישהו אחר, מה זה שווה? מה זה שווה? אתה רוצה להיות שווה אצל השם? אריאלו, שתהיה בן אדם, אומר השם. בחיים אל תבייש אף אחד. אל תעשה בושה לאף אחד. אני סיפרתי להם את זה, אני חושב בחדרה, אדוארדו. הייתי בניו יורק, ישבנו כל החבר'ה שלנו, קווקזים שם, יוספצ'יק, עזריאב. ישב זבורון, אשיר, ישב עוד איזה בחור שהוא לא שלנו היה, ועוד היינו איזה שמונה אנשים בסושי טוקיו, בניו יורק. ישבנו, אז אחד מהחבר'ה שמלון תקשיב, אחד מהחבר'ה נהיה בנקרוט, מה זה בנקרוט? יעני נהיה פושט רגל. וכולם ידעו שהוא נפל מנכסיו. היה אחד שהם איתנו, האוטו שלו בחוץ זה עם הבי הזה, איך זה נקרא? בנטלי, קבריולט. הולך עם כזה כובע, כזה משהו, לא משנה מה השם שלו, בניו יורק, מי שרואה את השיעור שלי יודע מזה. ככה, תקשיב יפים, תקשיב. ישבנו בסושי טוקיו, אכלנו, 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 שתינו, אכלנו, אכלנו, מה זה נהנינו עד אחת וחצי בלילה. הגיע חשבון, באנו לשלם, אז ישר יוסף ועוד כמה אנשים קמו, אמרו אני שלם. ההוא, שעם הבנטלי, הה... זה שיודע הכל, מניצה, אמר, אני משלם. אני משלם, אתם לא משלמים. אז פלוני אחד קם ואמר לו, סליחה, אני רוצה לכבד את הרב, אני רוצה לשלם. אמר לו, יתיבטה, אל תוציא מה שאין לך. את יפסליג ינג יתווהי פסטף קרם את הכסף האחרון שלך תחזיר לכיס, אל תעשה פה הצגות, אני אשלם, שיהיה לך, תשלם. ההוא מסכן, נהיה לבן. אריאלו שאיך הוא בייש אותו? בשולחן ליד כולה אמר לו, את הכסף שלך עשי... גם ככה אין לך, אתה כולך מפורק. זה היה לפני הקורונה. כשהגיעה הקורונה, היא פירקה הרבה חברות. הבחור הזה עם הבנטלי, יש לו חברה כמו בישראל, צים, נו, מכולות, שמביאים ממדינה למדינה? הוא יש לו, היה לו מכולות על מכולות על מכולות על מכולות. בקורונה הוא התרסק, הוא ברח אף אחד לא יודע איפה הוא. אתה חושב שאתה תבייש עם הכסף שלך את מי שאין לו כסף? אומר הקדוש ברוך הוא, את מה שיש לך אני אקח ממך, את מה שאין לו שביישת אותו אני אתן לו. אני אומר את זה פה דווקא לחבר'ה ברוסית. דצאווי, נכון שברוסית, שב, כשאתה אומר סביניה, זה חזיר, נכון? מתי אומרים את המילה חזיר? מתי, ש, מתי אומרים סביניה? כשאומרים חזיר, נכון? אין פה עוד מה. אבל אצל הרוסים, כשאומרים חזיר אומרים סביניה, וגם כשאומרים כפוי טובה אומרים סביניה. כי גם הרוסים יודעים שהסביניה זה סביניה. ואם אתה נבלגדרני, אתה נבלגדרני סביניה. אפילו גוי יודע שלהיות כפוי טובה זה להיות חזיר. אז אם יש פה מישהו שפעם אחת עשה לכם טובה, אל תהיו כפויי טובה. אני אפילו למדתי, כן? מהחיים למדתי. ודצו יגיד לכם מי זה אבא שלי. אבא שלי בן אדם ישר והגון. ברוך השם. <עכשיו> אני תמיד אומר, אבא שלי בלי כיפה, אבא שלי לא איזה צדיק. אבל המידות של אבא שלי, הישרות של אבא שלי, הלב הגדול של אבא שלי יותר טוב מכולם. אני מטורף על אבא שלי. יש פה בחורים שהם תלמידים של אבא שלי מהבית ספר, ממבואות ים. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני למדתי בחיים, נהנית ממישהו פעם? נהנית? אל תשכח לו. תראו, אני... את... יש פה בחור, נקרא סרגיי. הוא זמר בשפה הרוסית. והוא איש מאוד מיוחד, אח שלו היה גר, שכן שלי באזורים באולגה, כן? ובניין ליד בניין. אני אותו מכיר מהאירועים שלנו שהייתי הולך. אני מודה, בתור בחור צעיר שהתחתנתי, אז הייתי אוהב את השירים שלו, והייתי שומע את השירים שלו, ויש לו שיר אחד שאני והבת שלי הקטנה גדלנו עליו, כן? שק הדאוס נוטמא, נכון זה? מיסטה בויד ויום, מה, כן, השיר לכם? לא, הוא שר יותר יפה. זה שיר של סרגי. זה שיר של סרגי. ואני והבת שלי, עד שהיא הייתה אולי בת 12-13, שמענו כל הזמן. אני, יש לי, אני, אני לא מכיר אותו אישית. הוא גדול ממני יותר מיום אחד. אבל יותר מזה, אני נהניתי מהשיר שלו. התורה אומרת לי, אם נהנית ממנו, אפילו שאתה לא מכיר אותו, צריך לכבד אותו. את כולם. אבל להכיר לו טובה, למה? בדרך לא דרך, נהנית ממנו. זה יהדות, זה צווי. נכון, אולי ישירות לא חוויתי ממנו איזה משהו, משהו. אבל בעקיפין חוויתי, הוא עשה איזה משהו שנהניתי דרכו, אני כל החיים חייב לו הכרת הטוב. זה התורה. משה רבנו, בזה אני מסיים, משה רבנו היה קדוש? כן. כן. יש לי שאלה. זה יש לו רגש? עכשיו הוא בוכה? עכשיו הוא כן בוכה? אם אני רק עליו, הוא יבכה? אם אני אגיד לו, יעץ מכוער, הוא יבכה? תענו לי. ואם אני אתן לו, אני אשבור אותו, הוא יבכה? אני אבכה, זה צוי. כן. עכשיו שאלה. בסדר, זה עץ. משה רבנו ישב הרבה שנים על סלע, על קאמין, על אבן. אבן יש לו רגש? אבן בוכה? אבן אוהב, שונא? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, משה, לב שלי, נשמה שלי, סינוצ'יק, תדבר עם הסלע, תדבר לאבן, תגיד לאבן משהו. משה אומר לא, אני לא אדבר עם האבן. מה עושה? מחליט שמה צריך? לתת מכה לאבן. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה, תראה, אותיות משה זה מ, ש, אי. תראו, אותיות משה, מ, ש, אי. אותיות סבישני, השם, זה אותיות משה, אי, מ... השן מ... השן מ... אומר למשה רבנו, משה, אתה ואני אותו שם, אתה נקרא איש האלוהים, אתה ואני, אתה היחיד שנפגשת איתי, אבל משה, בגלל שאתה יצאת מברגדרני, כפוי טובה, סלע שישבת עליו, סלע שישבת בחיתה, דיברת איתי, סלע שהיה לך נוח, הכת אותו, העונש שלך לא תיכנס לארץ ישראל. אבן! אין רגש! אין לב! אין דמעות! אין, הוא פגע בי! הוא פגע בי אימא! לא! אומר הקדוש ברוך הוא, ישבת נהנית, ואחר כך הרבצת? אני לא, זה לא אוכל, אצלי זה לא אוכל. אני מהשיעור הזה אם פה ארגן רוצה רק קצת. אל תהיו כפויי טובה, אל תהיו חזירים. סליחה שאני אומר את זה. גם חמורים אל תהיו, אבל אם כבר, תהיו חמורים לעזור לאנשים. כי מי שעוזר, עוזרים לו. מי שנותן יד, השם נותן לו. אצל הקדוש ברוך הוא זה ככה. אצל הקדוש ברוך הוא העולם הזה קליאוס, הוא מסתובב. זה כמו זירקלה, מראה. כשאתה מסתכל על מרא דצאווי ואתה עושה שתיים. מה אתה רואה במראה? שתיים. כשאתה עושה במראה ארבע, מה אתה רואה? ארבע. כשאתה עושה חיוך למראה, מה אתה רואה? חיוך. אצל הקדוש ברוך הוא העולם הזה כמו מראה. מה שאתה תראה, הוא יראה לך בחזרה. טוב שנזכרת לבוא, בוריס דנילוב. כפרה עליך, אח שלי היה אתה. זה השיעור שלנו, נתניה. תהיה בן אדם. אני תכף יראה. קהל קדוש, אני לא מבקש הרבה. באמת שלא. קצת דברים אני מבקש. דבר אחד תקבלו על עצמכם, אל תביישו אף אחד, אל תביישו אנשים. אפילו אתה צודק, אפילו אתה פרב, אבל יש פרבדה, אז תיו סרצה. כתוב בתהילים, דובר אמת בלבבו. אמת, אותיות א', מ', ת'. באותיות אמת, אלוקים זה א'. אם תוציא אותו מהאמת, אתה מת. כי יש אמת שלא אומרים. אמרנו את זה פה בנתניה, לא כל אמת אומרים, נכון, זה אמת, אבל לא כל אמת אומרים. יש אמת, תשאיר בלב שלך. כי אם אמת, אפשר להרוג אנשים. אם אמת, אפשר לפרק לאנשים בית. אם אמת, אפשר לרצוח. יש אמת, שתוק. תשאיר בלב את האמת. אתה יודע? מספיק. יש כאלה? עכשיו, עכשיו, סיפרתי סיפור באופקים אצל קווקזים שלנו. בא לי בחור שלנו. בוכה ילד, בגיל שלנו, שלושים וקצת, ככה, בדור שלנו פה. אומר לי, דע לך, רביי, החם שלי? הרס לי את הבית. שלושה ילדים יפים יש לי. הרס לי את הבית החם שלי. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, בדיוק מה שסיפרת עכשיו. הוא היה בא הביתה, והוא, ברוך השם, הם יש להם כסף, משפחה עשירה, הוא עובד, גם אני עובד, אבל אני לא עובד כמו אבא שלה. של גרושתי. אני עובד שמונה-תשע שעות ביום, אני מתעייף מהר, אבל בשביל לפרנס בית הבאתי שתים עשרה, אחד עשרה אלף. אז הוא היה אומר לי, אצלנו אישה בבית, אצלנו הגבר עובד, אתה טראפקה, אתה סמרטוט, אתה נותן לאשתך לעבוד, אתה מביא רק תשע עשר, היא צריכה לזה, אתה לא גבר. היה הולך להם איזה מכונה בבית, משהו, היה לו קשה. נגיד מקרר, היה סיטואציה, הוא סיפר לי באופקים. אומר לי, הלך מקרר בבית. אז הוא אמר לה, תראי, אני, סיר... אני יתום, אין לי אבא. אמא שלי מבוגרת, זקנה, בקושי שורדת. אפשר שתבקשי מאבא שלך עזרה? אז היא התקשרה ברמקול, בספיקר. הוא אומר, הרב, ששמעתי את זה, רציתי למות. הוא אומר לה, היה אומר לה, ניפוניו. הוא טיבש אותו. מושינה יסתי לי. סליחה, אני לא רוצה להגיד את זה בשפה. יש לך גבר או יש לך... לא רוצה להגיד. והוא נפגע. הוא אומר, לא הבנתי. שילך יעבוד. שילך יביא עוד. ש... סמרטוט. הוא לא גבר. הוא נהיה... אני לא יודע איך נפלתי בכזה שהבאתי לבת שלי כזה לא גברי. כזה טראפקה, סמרטוט. הוא אומר, היה משפיל אותי. הוא אומר, יכול להיות, יכול להיות הוא אומר שהוא צודק. יכול להיות שהוא צודק. הייתי צריך לעבוד יותר אולי. אולי לא יודע מה. אבל להגיד לי ככה, לפגוע בי? עזוב שהוא לא צודק. גם כשאתה רוצה להגיד אמת, תחשוב אם להגיד. לא כל אמת אומרים. יש אמת עשיר בלב שלך. לא כל אמת צריך להגיד אותה. כי אתה מבייש מישהו. <אז> מה זה שווה? <אז> שווה שאתה אומר אמת ומבייש, לא שווה. אז אחרי השיעור היום, אל תבייש אף אחד. ברוך השם, בני, יש מישהו שמצ... שאתה מצליח והוא לא? אל תבייש אותו. אתה ברוך השם, יש לך הכל ולא אין, אל תבייש אותו. זה שיש לך תגיד תודה רבה. זכית, יש לך, יש כאלה שאין להם. זה לא אומר שאתה יותר טוב ממנו. העסק שלך הצליח, ברוך השם, זה צוי. העסק שלו לא הצליח, זה לא אומר שהוא טיפש ואתה חכם. אלוקים נתן לך, לא, הוא לא נתן. אל תצחק עליו, כי יום אחד הכל יכול להתהפך. אף פעם אל תצחקו על אף אחד, אל תשפטו אף אחד, אל תביישו אף אחד. כי מחר זה חוזר בחזרה. אל תעשה רע לאף אחד, כי מי שעושה רע, זה חוזר אליו. תעשה טוב, יחזור אליך, תאמינו לי. החיים האלה גלגל, הכל חוזר. שיחזור, שיחזור טוב. כי מתישהו נעשה, עשינו טוב. את זה בשיעור הזה רציתי להשיג. שאם אתם, לא אם אתם, אתם מחר הולכים להיכנס לצום, צום תשעה באב. הצום הזה הוא לא בשביל לא לאכול. לא, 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 לא. צום תשעה באב זה לא לא לאכול ולא לשתות, אהובים שלי, נתניה. צום תשעה באב זה לשבת כל היום במחשבה. במי פגעתי? למי עשיתי רע? למי גרמתי לבכות? את מי העלבתי? את מי השפלתי? כי מעכשיו יש לנו בדיוק חודשיים. שישים יום לתאריך הזה שנקרא תשיעי, עשירי, בתשרי, יום הכיפורים. מעכשיו יש לך חודשיים, ממחר חודשיים, לחשוב במי פגעת. כי בעוד חודשיים שנבוא לכיפור, אם נבוא בכיפור ופגענו במישהו, הקדוש ברוך הוא לא סולח לנו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אסלח לך, שבת, תפילין, זה אני סולח, זה ביני לבינך אני סולח. אבל פה ביניכם פגעת, זה אני לא נכנס. תבקש סליחה, לא תבקש, אני לא יכול לעזור. מחר יש לנו לשבת, לחשוב על השנאת חינם שלנו, על במי פגענו. מי מחר יש לנו לעשות תשובה? חודשיים. את מי העלבתי? למי לקחתי ולא החזרתי? את מי השפלתי? את מי ביישתי? למי חבתי? בשביל זה יש תשעה באב. חודשיים לפני יום הכיפורים. כדי שביום הזה הקדוש ברוך הוא יכפר לכולנו. ינקה את כל החטאים שלנו ונלך לחיים טובים ולשלום. נתניה, יפים צ'יקסח בושי, תודה רבה אהוב שלי. כל השיעור הזה היום מוקדש לעילוי נשמת בני אליספוב, הבן של סרגי, שבעזרת השם כל השיעור הזה לעילוי נשמתו, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יצרור את נשמתו וישים את נשמתו תחת כיסא הכבוד ויקום בתחיית המתים ויהיה לו חלק לעולם הבא ושגם אנחנו אחרי השיעור הזה נתחזק בלרחם אחד על השני בלאוב אחד את השני בלראות בעין טובה אחד את השני מספיק להסתכל תמיד מה לא טוב מה לא בסדר מספיק איך אבא שלי אומר? ניסודי סודי יש את הדין, אל תשפוט, שופט יש אחד. אף אחד פה לא עורך דין ולא רואה חשבון של אלוקים. אל תנסה להיות. למה אם תשפוט, ישפטו אותך. אם תאכל, יאכלו לך. אם תדרך, תאמינו לי, ידרכו עליך. לסיום אני רוצה להגיד משהו באופן אישי, לתת חידוש לנשמת, לנשמת בני. הבן של סרגי, כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו, הוא דבר אחד אומר לו, דצוי, שנימי תופלי, שנימי תופלי, תוריד נעליים. בשפה של התורה, של נעליך מעל רגליך, בשפה שלנו, שנימי תופלי. למה? אומר משה רבנו, ברור עולם למה, אומר לו, משה, אני הולך להגדיל אותך. אני הולך להעלות אותך, אני הולך לעשות אותך גדול, אני הולך לעשות אותך למעלה, אבל תדע לך, אם אתה תפגע באנשים בדרך, אם אתה תדרך על אחרים בדרך, אני אפיל אותך, תוריד נעליים. למה תוריד נעליים? כי מתי שבן אדם בסיכום, מתי שבן אדם יחף, הוא נזהר איפה הוא שם רגל, הוא נזהר לא לדרוך. הוא אומר רגע רגע, הופ, פה לא, פה לא. נזהר. אבל מתי שלבן אדם יש טופלי, יש נעליים, הוא דורך על הכל. הוא לא נזהר. לכן אומר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, שני מי טופלי. למה? לא תמושת יחד שטותי בפדניאת. וכדעתי פדנימסיה, שתותי טווהי נוגי, נין נקבוני פסטאוויש. נו כדעתי בודיש בסיכום, אתה תהיה בזהירות נקבו, יקדיאן נוגי סטאוויש. זה מה שאני רוצה מכל יהודי. אני רוצה להעלות אותך. אבל בתנאי שאתה לא תדרך על אף אחד. עליתם, ברוך השם, סופר. מצליחים, ברוך השם, סופר. אבל יש לזה תנאי. אל תדרך על אף אחד בדרך. אל תעשה רע לאף אחד בדרך. כי יום אחד בדרך הזאת, יש גם דרך חזור. יפים צ'יק. תודה רבה מותק. אני מבחינתי היה פה שיעור חם אש. תודה רבה, תודה רבה. האמת, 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 אני חייב להיות כנה, לא ידעתי שהשיעור לילול נשמת הבן של סרגי, גם לא ידעת שסרגי היא בן -בד. לא, איבד בן שלו, לא ידעתי. אני ככה במבט, זיהיתי אותו. ואני, יש לי הרבה כבוד אליו, אבל uh, עכשיו גם אני מבין ככה איפה היה החיבור כזה שדיברתי עליו הרבה בשיעור, ופתאום יופים אמר לי, תסתכל, אתה לא מאמין השיעור הזה לעילו נשמת בן שלו. אז בעזרת השם, שאחרי השיעור הזה לבן שלך יהיה מרגוע בעולם למעלה, ולך יהיה פה כוח למטה. ושבעזרת השם, כמו שאתה יודע לשמח, שהקדוש ברוך הוא שני ישנשח אותך כל החיים. ושהוא ושאותיבניה לצרוף סגדה בולה אוליפקה, סגדה בולה רדס בעזרת השם, שנידף סגדה רדס שסתי, פקוי, אמן ואמן. קהל קדוש נתניה, אני יוצא, אבל דקה לפני שאני יוצא, בבקשה מכולם פה. יש לי בנתניה עוד שני שיעורים בחודש הקרוב. אנא מכולכם, מי שלא רשום בעדכונים שלנו, למתי יש שיעורים בעיר שלכם? גם לצופים בבית. מי שעדיין לא רשום אצלו. המספר הזה, והוא לא חלק מהעדכונים של הארגון, בבקשה מכם תעשו שתי פעולות. פעולה אחת, תוציאו טלפון ותשמרו מספר שאני אתן לכם, באנשי קשר שלכם. אחרי ששמרתם, פשוט תיכנסו למספר הזה בוואטסאפ, שלחו הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם ועיר. ומהיום כל פעם שיהיה שיעור בעיר שרשמתם, קבלו הודעה ראשונים. המספר להצטרפות 050-63-222 שש שלוש, אני חוזר, אפס חמישים, שש שלוש, שתיים, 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 שש, שלוש. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, כמו שהזמינה יפימצ'יק. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לנתניה, לבית, לבית, לבית כנסת, לכל מקום. המספר להזמנת שיעור 3-3, חמש שתיים, תשע שבע 977 אחד 0 3-3 קהל קדוש, תודה שנשארתם, תודה שהייתם, תודה ששמעתם, תודה שהקשבתם. אני אוהב אתכם ואני מודה לכם. שר בושי, תודה רבה, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. לפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדון לא חפץ למען זינקום. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.